אני כבר מעדכנת אותך, מפקד. שואלים אותי כל הזמן, למה נהייתי שוטרת? אז ככה, זה בגלל הוו-וו. זה עושה לי זרמים מדגדגים ונעימים בכל הגוף, עד שפשוט לא יכולתי לעמוד בזה. התפטרתי מהעבודה בבר אילן והגשתי מועמדות למשטרה. הגעתי למשטרה, לבחינות הכניסה, עומד בכניסה בן אדם שמן כמו איזה מסעדן איטלקי, עייף כמו איזה חייל בשמירה, ומעשן מלבורו דיאט, כאילו זה יעזור לו בחיים. החוצפן הזה מעז להסתכל לי ברזומה, ולהתחיל לשאול שאלות, למה עזבת את בר אילן, זה במחאה על רצח רבין, ולמה... עצור, אמרתי לו, עצור בטרם תעבור. אני כאן בגלל הוו-וו. הוא אמר, למה לא אמרת קודם? וקרא לסגן שלו ציון שהלך לעשות קפה 2 סוכר. ציון, יש כאן עוד אחד בגלל הוו-וו. ואז ציון הזה, הוא בא והוא לוקח אותי לאולם, מפוצץ בנשים מצחקקות בהיסטריה, וכל 5 דקות משמיעים לנו סירנה מוקלטת, ואנחנו צריכות להתגבר על האורגזמה. ואני הייתי אפילו נהנית מזה. אבל איזה ריח היה באולם כל פעם שהפעילו את הסירנה. אני הייתי היחידה שהצליחה להתגבר על האורגזמה. כי האמת, מה שמביא לי אותה זה לא רק הסאונד. זה השילוב של הסאונד והכחול. וזאת הסיבה שלא התנדבתי להיות נגד האמבולנס או מכבי אש. אדום לא עושה לי כלום. שיעבב לי מעל העיניים, יצפור לי לתוך הישונים, שום דבר. אדישה ויבשה. אבל כחול. כחול. בבוקר, אני לוקחת את הניידת לנתיבי איילון, מפרטרלת שם 1.5 שעה בפקקים של כחול מעבב, בשיא הווליום, ואני בגן עדן וחזרה 5 פעמים. אבל מה מזל? מזל שלכם שאף אחד לא שם לי מול העיניים וו-וו בז', כי זה הצבע שלי. וו-וו בז'. אוי לכם אם מישהו ישים לי וו-וו בז' מול העיניים. אני בגן עדן של האורגזמות. אז הקשבתם טוב עד עכשיו? יופי, אז תשכחו הכל. כל מה שאמרתי, כי עד אתמול פסה, מאתמול הכל נגמר. כי אם אתמול, איך שאני מפטרלת בנתיבי איילון, מצלצל לי הפלאפון. אומר לי מישהו, שלום. אמרתי שלום, נעים מאוד. את לא מכירה אותי, אבל אני ראש המכון לאיסוף קקי בחירום. ומה אתה רוצה ממני? ראש המכון לאיסוף קקי בחירום? ואז הוא לוחש לי בדיסקרטיות. אישרו לנו וו-וו משלנו. ואז הוא זורק את הפצצה. וו-וו בז'. קלטתם? וו-וו בז'. שעה אחרי זה אני הגשתי לסמל שלי, אני פתרתי, הוא צעק והתלונן, אבל מה אכפת לי שיצעק והתלונן? אני בדרך למכון עכשיו. תארו לכם, וו-וו בז'. וו-וו, וו-וו, וו-וו.